מה המצב? תקשיב מה עושים. ספרים אני צריך כי כאילו אני סופר. מוכן לזה? שוק הכי מוכר. מה אתה רוצה? מה בסוף? מה בשורה התחתונה? כתבתי ספר שקוראים לו משבר רבע החיים, שזה יעני משבר אמצע החיים, אבל זה רבע החיים. סיפור מאוד ישראלי על צעיר שיוצא לטייל בעולם. דרך המסע הולך לאיבוד עד שאין לו ברירה למצוא את הדרך בחזרה על עצמו. זה סיפור על אהבה ועל מיניות. בדיוק הדברים שמעסיקים את כולם בגיל הזה, פסיכדליה ועל טקסים שמאניים. השאלה הכי גדולה שהספר מציף זה בעצם מה זה אומר בכלל להיות גבר. אני חושב שלנשים זה ממש יהיה כמו להיכנס למוח הגברי. כל התהליך שהדמות שם עוברת, מסתובבת בקולומביה ומסתובבת באפריקה. איך אנחנו מוכרים 100,000 עותקים? נכנסים לעבדת קרח. תקנו את הספר עכשיו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לבחור, לקנות ולספר לכל החברים. אמן, אמן. אולי תבוא תצמח גם אתה. כמה תמיכה אתה צריך? צריך מלא תמיכה.